היי חברים, ברוכים הבאים לערוץ, שמי אבי ואני מוביל טכנולוגי בחברת נוגמי. ישנן שתי אסטרטגיות עיקריות להעביר את המידע המבוזר שלנו בארגון לתוך מאגר נתונים מרכזי אחד. אם אתם מעוניינים להכיר את האסטרטגיות ולדעת איזה אסטרטגיה טובה יותר לארגון שלכם, הגעתם למקום הנכון. הסרטון יתחלק לשלושה חלקים. בחלק הראשון נבין מהי אסטרטגיית ה-ETL. לאחר מכן בסרטון השני נבין מהי אסטרטגיית ה-ELT, ולבסוף נעשה את ההבחנה בין שתי השיטות ונראה איזו אסטרטגיה טובה יותר עבורכם. יש לנו מצד אחד מאגרי מידע רבים ומבוזרים, ומצד שני אנחנו רוצים להבין מתוך כל המידע הזה תובנות עסקיות. כדי להפיק דוחות אינטגרטיביים בין כל המידע שלנו בארגון, אנחנו צריכים לרכז את כל המידע הארגוני שלנו בתוך דאטאבייס אחד מרכזי. לשם כך אנחנו צריכים להקים Data Warehouse. תהליך ה-ETL מטרתו להעביר את כל המידע מהמקורות מידע המבוזרים שלנו אל אותו Data Warehouse אחד מרכזי. לשם כך אנחנו צריכים לעשות extract, למשוך את הנתונים ממערכות המקור ולעשות load, לטעון אותם אל תוך ה-Data Warehouse המרכזי. מה הבעיה בשיטה הזאת? שאם אני לוקח את הנתונים הגולמיים כפי שהם לתוך ה-Data Warehouse המרכזי, יהיה לי מאוד קשה לבנות עליהם דוחות. גם מהבחינה שהשפה העסקית בין כל הישויות היא שונה בין המערכות, וגם בגלל שאני צריך ביצועים טובים בשליפות. לשם כך פותחו Design Patterns שונים, איך נכון לשמור את המידע כדי שהוא יהיה מותאם לשליפות אנליטיות. ולשם כך אנחנו צריכים לעשות תהליך שמעתיק את הנתונים הגולמיים ועושה להם טרנספורמציה אל ה-Data Warehouse באותו מודל אנליטי שאנחנו מדברים עליו. על זה אחראי תהליך ה-ETL. E זה ה-extract, משיכת הנתונים, T זה ה-transform לתוך מבנה של מודל נתונים אנליטי, ולבסיום load כדי לטעון אותם לתוך ה-Data Warehouse בתצורתם המעובדת והסופית. פעם לפני שהענן הפך להיות פופולרי, כלי ה-ETL היו מותקנים על שרתים נפרדים בתוך הארגון שלנו. אבל כשהענן הפך להיות יותר ויותר פופולרי, פותחו כלי ETL שהם כמוצר SaaS בענן. המונח SaaS, הכוונה שלו שאנחנו בעצם עובדים מול האפליקציה ולא מעניין אותנו השרתים, התשתיות, אנחנו לא צריכים לנהל אנשי תשתיות כדי שיחזיקו את השרתים, אלא אנחנו עובדים ישירות על המוצר בענן. עכשיו נבין למה צריך ליישם את תהליך ה-ETL בשרת נפרד בארגון. כיוון שתהליך טרנספורמציה זה תהליך שדורש הרבה כוח עיבוד, אנחנו לא היינו רוצים לשים אותו בצד של מערכות המקור שלנו, כי אז בעצם היינו פוגעים במשתמשים שעובדים עליהם. גם מצד שני לא היינו רוצים לשים אותם בתוך ה-Data Warehouse, כי גם שם יש משתמשים ולא היינו רוצים גם להכביד על המשתמשים שם. לכן מוקם שרת נפרד ייעודי שעליו מותקן תהליך ה-ETL, ושם מתבצעים כל המשאבים והזיכרון הגדול כדי לבצע את כל תהליכי הטרנספורמציה. אבל זו מגבלה שקיימת בעולם הישן, שכל המערכות היו on premise, כלומר בתוך הארגון שלנו. אבל עכשיו שיש לנו אפשרות להקים מערכות בענן, שהענן הוא סקלבילי, כלומר שאני יכול להעמיס עליו עוד ועוד ועוד בלי לפגוע במשתמשים, יש לנו אפשרות חדשה לבצע את הטרנספורמציה בתוך ה-Data Warehouse, וזו בדיוק שיטת ה-ELT שנדבר עליה במפגש הבא. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון. אם קיבלתם ערך מהסרטון, אני אשמח אם תודיעו לי על כך על ידי לחיצה על כפתור הלייק. אז נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.